יש אחד בקולנוע... פגע בכבוד של הבוס. הוציא אותו צעצוע מהסרטים. נמצא אותו. בקולנוע אמרת? תן את השם שלו. תתחיל מזה. הרבה זמן פה? חצי שעה. על מה אתה? אני פה בסיור התרשמות. מה, אתה מפיק? במים. תיזהר למה, אני אזיין אותך. סמי, אותי תזיין? כן אותך. מה, אני אחת השרמודות הגרמניות? איך באמת מביאים את הסיפור לצילום? התסריט, זה השלב הכי חשוב בעשייה של סרט. אתה חושב? אני בטוח. ועד כמה אתה נותן לשחקן להביא מעצמו? כמה שהוא יכול. אתה נותן לאלתר חופשי? בזמן הצילומים לא מאלתרים, מאלתרים לפני הצילומים, בזמן החזרות. זאת אומרת, אתה מצטער לי פה כדיקטטור, אתה יודע, אני לא זה, אני לא זה, לא מאלתרים. במאי קולנוע הוא דיקטטור, אתה לא ידעת? נפל הבבון, אה? תגיד לי, למה תמיד בסרטים שלך אבל העבריינים יוצאים צעצועים? כי לא מעניין אותי העבריינים הכבדים. העבריינים הכבדים אין בהם דמות מעניינת. אתה מצלם בדרך כלל במקומות כאלה, בתי מעצר וכאלה? לא, יש לנו, במתח קלף יש סצנה בתא מעצר שלא היה תא מעצר. הוא לא היה מקרטון, אבל הוא היה חדר שסבנו אותו. מה, אתה בדרך כלל ככה מזייף? כל הקולנוע זה זיוף אחד גדול. לא, כי אתה נראה לי טיפוס קצת מפוקפק. היו צריכים לעצור אותך על זיוף. עובדה שהאמנת. זה מרגיז אותי עכשיו יותר. שהאמנת. בטח. זה כל המקצוע שלי. יש לי פה בשבילך משהו. מה עכשיו? בוא נע... אתה יכול לעזור לי, אני צריך למצוא איזה מישהו. איך משיגים מידע על בן אדם? זה צריך הרבה קשרים בשביל לדעת בדיוק מי עשה לך את העבודה. בשביל לעשות פשע, חביבי, יושבים כמו שמהנדסים יושבים ועושים תוכניות, ככה עושים פשע. מי שלא מכיר את החיים מקרוב, האדם הפשוט, האידיוט כביכול, שצופה בטלוויזיה, הוא חושב באמת שמה שאתה רואה בסרט זה במציאות ה... אבל זה לא ככה, זה לא כמו שמציגים את זה בסרט. חרטט, חביבי. אתה בן 67 כבר. אתה זוכר שבמהלך החיים שלך, מתישהו הלכת לסרט קולנוע והיה איזשהו גיבור ישראלי בפשע? בארץ? אני חושב שמי שמשחק פשע כמו שבסרט הזה, שמים אותו ללעג ולקלס. ויכול להיות שגם ללעג ולקלס זה מגמתי מטעם השלטון ומגמתי מטעם הבמאי או מי שכתב את התסריט. יכול להיות שזה, בשביל זה הוא קיבל אולי את הסובסידיה ואת ה... בשביל זה נתנו לו. מה, אתה רוצה להגיד לי שאין פה עבודה, תחקיר, כלום? איזה תחקיר, איזה חרטט. זה בן אדם מהראש שלו המציא את הדברים האלה. זה לא יכול, אין דברים כאלה, לא קיים. תוציא לך מהראש. לפחות שזה היה קרוב למציאות. לא לזוז! מטומטם! אבל אם יש פשע שהוא כל הזמן עניין של חשיבה ושל מוח, אז אני אוהב לראות את זה. אתה תחכום, ואם אתה לא מתוחכם, רד, תלך. נלך לאלף עזאזל, מעריך. אתה רץ עכשיו על הז'אנר של סרטי פשע? זה הצעד הבא? אני מאוד מאוד מקווה. אני עובד על כמה נושאים. אתה נשמע לי נורא סקפטי.
אני אשמע נורא סקפטי, תביא לי תסריטאים טובים, ואז תראה שאני אשמע לך אופטימי. מה בעצם אתה אומר, מיכאל? שאין בעצם תסריטאים טובים בארץ? בנושא הזה של פשע בקולנוע הישראלי, אין אנשים שמחוברים לזה משום מה. לא תסריטאים ולא במאים. גם אנשים, אין להם הבנה בזה, החבר'ה. משום מה יש מין התנסות או מין אליטה כזו שכל אחד רוצה לספר את סיפור שלו, אישי, פרטי, של המשפחה שלו, של הסבתא שלו, וחושב שזה יעניין. אני מתחום הפשע, אני לא מבין בזה. אני רק יודע שכשאני הולך לסרט, אני רואה חרא של דברים. יפה, ומה תחום הפשע שאתה מתעסק? אני בין עבודות. חזק. אפקטים אצלנו בקולנוע הישראלי בסרטי פשע? ממש לא. מדוע? הגרסה המקובלת אצל המפיקים, שזה מאוד יקר. ובפועל, מכן פרשים. רואים את הגיבור יושב בחדרו או במשרדו, הטלפון מצלצל, הוא מרים את הטלפון, מה אתה אומר? ירו לו בראש? אני לא מאמין! עזרתי. למה עבריין תמיד יוצא... העבריין שאתה משחק תמיד יוצא צעצוע בסוף? בלק, אתה קטן בשבילי, הזבל. אני אוכל כמוך בערימות. לך תפתח קיוסק בכיכר לונדון, יא אוכל, יא בור... למה אנחנו לא מצליחים לארגן איזה סרט פשע כמו שצריך, שהעבריין הוא עבריין, מודל לחיקוי, פצ'ינו, סקארפייס? כשהוציאו את הבמאים שיושבים בכלא, ואת הסריטאים שיושבים בכלא, ואת השחקנים שיושבים בכלא, כעבריינים, אז אולי הם יעשו סרטים כאלה כמו שאתה מקווה להם. זורי, מה, אתה רוצה להגיד לי שאין לנו בתעשייה אנשים מספיק מוכשרים, אני יודע מה, בימאים, שחקנים, תסריטאים, בשביל להביא את הדבר האמיתי? תשמע, יש לך הרבה שאלות. אם היה לך את החלקים של התמונה הזאת שאני מחזיק ביד שלי, למשל, כן, היית מקבל את הבן אדם שאתה יכול להפנות אליו את השאלות האלה. גם אתה. אני שייך לכנופיה. חיים ארין, אתה תסריטאי. אני התסריטאי, כן. אני מקבל את הרושם... כן. ‫שבסרטים שלך, גם השוטרים וגם הפושעים ‫הם מזרחיים, ותמיד באיזושהי צורה ‫הם יוצאים עם קלמזים כאלה, ‫אם אתה מבין למה אני מתכוון. ‫אני... צר לי מאוד, ‫אבל אני לא חושב שהדמויות הן ליצניות, ‫אני לא חושב שהן להפך. ‫אני חושב שאחת הסיבות ‫שכל כך הרבה אנשים אוהבים את הסרט הזה, ‫שמזדהים עם הדמויות האלה, ‫הם אוהבים אותם, צופה... ‫אבל אתה מספר סיפור מסוים, ‫אז תצמד לעובדות. ‫אני לא... העובדות לא מעניינות אותי, ‫הסיפור הוא יותר חשוב מהעובדות. ‫המטרה של, של התסריטאי זה לא ‫להגיע לאיזו אותנטיות שהיא משהו, ‫איזה מושג מוטעה בעיניי, ‫אלא להגיע לאיזו מין זרימה חופשית של הדברים. ‫אתה גדלת בשכונת מצוקה? ‫לא. ‫אתה מכיר את העולם הזה? היה לי איזה פרק של 8 שנים שבו עבדתי במשטרה. ואני לא חושב, דרך אגב, שהעובדה שעבדתי תקופה כל כך ארוכה במשטרה הופכת אותי לתסריטאי טוב. אני לא אמרתי שאתה תסריטאי טוב. אתה אל תשתול. אני חושב שאני תסריטאי טוב. אתה חושב שאתה תסריטאי טוב? הרחובות כבר ריקים, הסמטאות כולם שלו, שוב הוא לבדו, שוב רק עם צילו, כל
ברחובות כבר ריקים, הסמטאות